שלום, היום אני אעשה לכם קסם עם חבילת הזורה, אוקיי? קניתי אותו לא מזמן, לפני כמה ימים. אוקיי, עכשיו אני אגיד למתנדב להגיד סטופ. רגע, יש לי פה שתי קלפים, נתייחס בהם אחר כך, לבינתיים נעזוב אותם. אני אשים את הקופסה, טוב? אני אשים את הקופסה כדי שתראו שאין פה כלום. תגיד סטופ. סטופ. בטוח? אתה לא רוצה לשנות קלף? לא. אוקיי, אתה רוצה קלף למצלמה? אני לא רואה, באמת אני לא רואה. בסדר. אוקיי, זה הקלף? כן. אני אכניס אותו פה, פה, אוקיי? פה, קצת יותר למטה? פה? כן. בטוח. אוקיי, אני אכניס אותו לחבילה, אוקיי? אכניס אותו לחבילה, ועכשיו מה שאני אעשה, אני אחצה שתי פעמים, בשביל שתראה שאין פה כלום, ממש אין פה כלום, אוקיי? נו. עכשיו אני אחצה עוד פעם כדי שתראה, אוקיי? חציתי עוד פעם. עכשיו מה ששכחתי להגיד לך, לא מה ששכחתי, כאילו מה שאמרתי לכם בתחילת הקסם, שיש לי פה שתי קלפים, אוקיי? אני אראה לכם אותם. יש לי את הנסיך לב, שומר ביד, ויש לי את הנסיך יהלום, אוקיי? שומר ביד. עכשיו, שתי הנסיכים ביד שלי, כן? אני אעשה ככה. לא, זה לא הקלף. באמת? כן, זה לא הקלף. כן, טוב, אני אנסה משהו, אני אסובב ככה את החבילה. יסובב, יעביר את זה דרך היד שלי. איפה הנסיכים? הנסיכים נעלמו. והקלף שם. יפה, עכשיו נעבור להסברים? נעבור להסבר, כן. אוקיי, מה שאתם צריכים זה שתי אסים, אני מעדיף אסים, אתם יכולים כל דבר ג'וקר, זה, עדיף לא מספרים, אוקיי, משהו מהמלוכה. וקלף כלשהו, אוקיי, נגיד השמונה. קלף כלשהו הפוך. בוא נשתמש בשש עלה. בוא נשתמש בשש, אוקיי. אין בעיה. בשביל הקסם אחר כך? לא, לא, כאילו זה הקלף שהוא יבחר, השש עלה. אוקיי, ההכנה היא זה. אתם לוקחים את האס טילטן ושמים אותו בראש החבילה, לא הפוך, אין כלום, ולוקחים את האס עלה ושמים אותו ככה, שיהיה הפנים למטה. עכשיו, אתם לא מתחילים את הקסם ככה, כי אז הם יראו. אז אתם לוקחים קלף כלשהו, אוקיי? ושמים אותו פה. אוקיי? שמים אותו מעל. ועכשיו, זה ההכנה בעצם, עכשיו מתחיל הקסם. אוקיי, נשתמש בקלף הזה. שהוא בחר. יודעים מה? אני אעשה, עזבו את הקלף הזה. אוקיי, יש לי פה שתי נסיכים, ככה אתם שמים את שתי הנסיכים הפוכים ואומרים להם שתתרכזו בהם אחר כך. אל תיתנו להם להפוך אותם. שמים קופסה, משהו, אוקיי? מה עדיף עם קופסה? הכי טוב. עכשיו אתם מרפרפים, אתם לא פורסים, כי אז הם יראו שיש פה את האס. אוקיי, אתם לא פורסים שום דבר, רק עושים ככה. סטופ. לא משנה באמת איפה הם אומרים לכם סטופ, נגיד והם אמרו פה. פה, אוקיי. אני לוקח את הקלף, הקלף הוא 6 לב. אוקיי. יואו. 6 עלה, 6 לב. אוקיי. ובסרטון הקודם זה היה 6 יהלום, בגלל זה צחקתי. טוב, אז אוקיי. אז עכשיו ה6 לב, עוד פעם, אני שם אותו איפשהו בחבילה, אוקיי? ועכשיו אתה יכול לשאול אותו אני מכניס, כן, אתה יכול לשאול אותו איפה הוא רוצה, זה לא משנה. אני מכניס, אתה מסתיר עם היד. אני מכניס ככה, סתכלו, אני מכניס, וכשאני מכניס אני מעקם את זה טיפה שיהיה לי ככה, אתם רואים? ואז מה שאני עושה, אני מוריד את הקלף, ככה מוריד, ומחזיר את זה ככה. עכשיו בעצם פה הקלף, השש לב. תראה לי, לא ראיתי. שש לב, פה. נו. אוקיי, אני אשים ככה. אוקיי, אז אני אחזור על זה עוד פעם. אתם מכניסים, מעקמים את זה קצת, ועושים ככה ללמטה. מורידים את הקלף ללמטה, ועצירת זרת. עכשיו אתם מרפרפים, והקלף הזה אמור להיות ככה, אוקיי? עם האצבע הזאת. אתם עושים עוד עצירה, אוקיי? ככה, אז זה ייראה ככה. אתם מרפרפים, משאירים ככה, אוקיי? עכשיו זה מה שיש לכם וזה, ככה זה ייראה. כי עכשיו אתם עוברים לעצירת אגודל, שבעצם אתם לוקחים מהאגודל את הקלף. אל תעקם. עושים ככה. לא רואים את החבילה. אוקיי? אתם עושים ככה, ושמים את החבילה שהייתה למטה, איפה שהזרת, שזה הקלף, אתם שמים פה למעלה. ואז עוברים עוד פעם לעצירת זרת. עכשיו תעבור לפה. עצירת זרת עוד פעם. עכשיו מה שאני עושה, אני לא רוצה, פשוט הקלף שלהם פה, זרת, אני לוקח את הקלף ככה. למה שתיקח את הקלף הראשון? למה שתיקח את הקלף? כי זה הקלף שלהם. וכי אם לא יראו את האס. בדיוק. גם. אוקיי. אז עכשיו
באמצע שאתם אומרים להם, יש לי פה 2 קלפים, אתם מרפרפים ככה ולוקחים את ה3 האלה בזרת. אתם הופכים ולא מתרכזים בהם כל כך, שמים אותם פה למעלה, ואז אתם אומרים, יש לי את הנסיך לב, ותופסים עם הזרת ומורידים, אתם אומרים להם שאתם משאירים אותו ביד. יש לי את הנסיך יעלום, אוקיי? ואז בעצם מה שיש לכם פה זה אס טילטן, אס עלה והשש הפוך. אז עכשיו, אתם עושים ככה, מנערים משהו, עושים ככה, אתם אומרים להם זה הקלף. עכשיו הם יגידו לא, כי זה לא הקלף שלהם. אתם עושים ככה, אתם עושים דאבל ליפט, ובאמצע שאתם, הנה תסתכלו איך זה נראה. אוקיי. באמצע שאתם מנערים, אתם הופכים את הדאבל ליפט הזה, אוקיי? שהשש היה פה, והאס, אז אני לקחתי את הדאבל ליפט, מנער ועושה ככה, אוקיי? עכשיו אני עושה ככה, אני לוקח ככה את החבילה, שם אותה דרך היד, עושה ככה, עושה איזה משהו, ואז אומר להם, קלף לכם. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק וסאב, תודה וביי. תירשמו לערוץ. ביי.